עכשיו, איפה זה שתיים? כמה אריה יש? אחד, שתיים. נכון, שים במקום. עכשיו, איפה זה שלוש? כמה יש שם בו? אחד, שתיים, שלוש. נכון, כל הכבוד. איפה זה ארבע? ארבע איפה? אחרי שלוש זה ארבע. לא. נכון, פה כמה יש? חמש, שש. לא. אחד. אחד, שתיים, שלוש, חמש. ארבע. ארבע. פה עוד פעם. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. כל הכבוד, חזקה. עכשיו איפה חמש? פה כמה יש? אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. נכון, חזקה. עכשיו איפה זה שש? פה כמה יש? אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. נכון. עכשיו איפה שבע? פה? אחד, שתיים, שלוש, שבע. לא, לאט, אל תבלבל. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. נכון. כל הכבוד. עכשיו איפה שמונה? הנה. פה.